נמצא, תתחיל. זהו, שמתי. Levo, levo, sa. Zdarovia o mai. Ja. Zdarovia o mai. Kada nas zdarovia? Zdarovia se lechaim do Rusit. Ah, lo hebeti bekhalal ta azar. Ashkara. Ani gam lo hebeti. Rega, ani sama seichem bagayfen et azit. Seichet atzileinu bagayfen. תמכו, אני עם המצלמה, כן? ימינה. ימינה ואז אמצע ישר כל הזמן. מה, יותר גדול? הם יורדים כמו טיל.
לא ברור בכלל מה... הוא ניסה לי... מה אתה עושה? אני לא ברור, פשוט קמים, מה זה איך? מה, אתה עם סנובורד? לא, ישר, אחרת לא נגיע אליהם. איזה חלק זה! תשמע איזה חלק זה שם בצד! הירידה של נתי! למטה למטה, איפה שעכשיו עלינו. למרות שלא, אפשר גם להתחבר משם, אבל לא יודע. למטה שם, הוא צריך תנופה שם, אני אלך לעזור לו. קצת אחורה, אני באתי מהר בשביל לעזור לך.
שעה הוא עשה ב-90 מעלות. יש? יאללה, עולים לטעות? איך שגעתי? בוא לטעות. מה? נוסית אבל כמה, מה? רגע, נראה לי אני אעשה קפה. בוא נראה איפה רמי בזוהר. נראה לי אני אעשה איזה קפה קטן. קונה כאילו? כן. איפה אתה רוצה עד? לא משנה, זה לא סוני. לא, שאלה כאילו, אז להוריד. כן, מה אתם רוצים לעשות? רוצים כמה דקות למיוחד? כן, כן, טוב לדעת. סבבה, בוא, כן, אני גם... לא, אז מה, להגיע לפיצה? הם רוצים לחכות שם, שנבוא אליהם? רגע, אני לא רוצה לשנה. אז הוא רוצה שנבוא אליכם או שתבוא אלינו? סבבה. אז אנחנו רוצים לכם ללמד הערב. איפה שעשינו מתיחות? תבואו למתיחות. איפה שאתם עשינו מתיחות? דווי. מה?